ראשון לדצמבר 2019, ממש לפני מספר חודשים, התחילה מחלה היסטורית לתקוף את תושבי סין. 4 חודשים לאחר מכן, כל אזרחי העולם מוצאים את עצמם, ללא הבדל של מדינה, שפה, מגדר, מבודדים. מנסים למצוא פתרון, כיצד ממשיכים לנהל שגרת עבודה ולימודים. יש כאן צורך. צורך אמיתי של חיבור עם טכנולוגיה ככלי למידה. שני הדברים האלה הם צרכים לא רק של מערכת החינוך, הם צרכים של ארגונים, חברות, כולם צריכים אנשי מקצוע. ולאנשי המקצוע האלה קוראים טכנופדגוגים. אלה אנשים שיודעים לחבר בין טכנולוגיה מצד אחד, להוראה, להדרכה, להכשרה מצד שני. אנשי המקצוע שיודעים לשלב בין מערכות מידע לממשקים טכנולוגיים מתקדמים. לשם כך גייסנו את המרצים המובילים בתחום טכנולוגיות הלמידה, אנשי מחקר, אנשי פרקטיקה, שיש להם מטרה אחת, להכשיר אנשי מקצוע מהמובילים ביותר בתחום. כשאנחנו חושבים על השוק הגדול ביותר, אנחנו מדברים על חברות כמו אמדוקס, קומברס, מייקרוסופט, גוגל, ויש עוד המון חברות כאלה שפשוט מחפשות knowledge architects. אנחנו נלמד אתכם קורסי פדגוגיה וכתיבה של תוכן, קורסי רקע בחינוך, קורסי עיצוב ממשק, עריכת גרפיקה, וידאו. נלמד אתכם להיות יזמים ומפתחים. בואו להם להיות חלק מזה.